שוב שלום לכם צופי ערוץ 20, אנחנו נמצאים בתוכנית האימות, אני רובי יונה, ואתם איתי לנושאים מאוד מאוד מעניינים. היום יהיה לנו בנושא הראשון, אנרכיזם, האם ההפגנות שאנחנו רואים בתקופה האחרונה הן לגיטימיות, או שמא מדובר באנרכיזם? הנושא השני שיהיה לנו היום, האם אנחנו צריכים ללכת לבחירות? האם הממשלה שהוקמה כממשלת חירום לקורונה עושה את עבודתה נאמנה, או שמא לא? והנושא האחרון והמעניין ביותר שיהיה לנו היום, הביטחוניסטים מול המפקדים למען ביטחון ישראל. מתן וילנאי מול גרשון הכהן, שני אלופים במילואים שידברו על החלת הריבונות. בואו נתחיל עם הנושא הראשון, אנרכיזם או הפגנות לגיטימיות. נתחיל איתך. מה שלומך? מצוין, מה קורה? ברוך השם, בוא ספר לנו מעט על עצמך, דור. נעים מאוד, קוראים לי דור חרלאפ, יושב ראש חזון לאומי, המרכז למנהיגות ציונית. מיכן אתה מגיע אלינו? טוב להיות איתכם פה. אני מפתח תקווה. תודה שהזמנתם אותי פה לתוכנית. אנחנו קודם כל שמחים לארח אותך, אנחנו הבנו שאתה גם יועץ ראש העיר בפתח תקווה. כן. אתה יכול לספר מעט מבחינת הפעילות שלך בתקופה האחרונה עם הקורונה, איך זה בא לידי ביטוי? כן, בטח. בתקופה האחרונה גם, אני אספר, בארגון שלנו, בחזון לאומי, אנחנו מנסים להביא תכנים לאנשים עד הבית, אז אנחנו מקיימים שיחות זום. בינתיים קיימנו שיחות זום עם מעל ל-4,000 צופים. הבאנו את יאיר נתניהו, הבאנו מגוון רחב של פרופסורים, של אנשי ציבור, שבאים ומעדכנים ומספרים על מה מעניין כרגע, בין אם זה נושאים אקטואליים, בין אם זה נושאים היסטוריים. ממש כל שבוע, גם עכשיו סביב 9 באב. זאת אומרת, מבחינת העבודה שאתה פועל, זה מתעסק כמעט בכל הנושאים האפשריים שנוגעים לנו. לתת לאנשים תוכן לאומי, לעזור לאנשים לפתח תודעת זהות יהודית באמצעות כל הכלים. ועכשיו בזמן הקורונה אין אפשרות לאנשים לבוא ולהתכנס ולהיפגש. היינו עושים מפגשים גדולים, סתם הרצאה של... מבחינת הנושא שלנו, אגב, אתה מגובש בדעתך? זאת אומרת, האם אלה הפגנות או... אז יש לי כמה זוויות בנושא הזה. אני רוצה שתשמור את הזוויות האלה לאמת. אני אכיר את המתמודד השני שלנו להיום. תודה רבה. היי גונן, מה שלומך? אלן. בואו ספר לנו מעט על עצמך, מכאן הגעת אלינו, במה מתעסק. גונן צור, אני מגיע מהשרון. אני פעיל בתנועת הדגלים השחורים, הנושא בנפשי, ואני מתמסר לזה, נוסף על חיי הרגילים והטובים. ובימים הרגילים נקרא לזה ככה, מעבר לדגלים השחורים, מה פועלך, במה אתה מתעסק? אנחנו גרנו הרבה שנים בחול, יש לנו פעילות כלכלית בחול. מדינה מסוימת ש... עזוב, אנחנו פעילים בחול ונהנים מכל רגע, ולשמחתי, כשיש פה משבר כלכלי כל כך קשה בארץ, אני מאושר ושמח שיש מקומות שפועלים טוב יותר ושפוי יותר ומאפשרים לאנשים לחיות. אני רואה שאתה מאוד מאוד מגובש. גם לחיות כלכלית, גם לחיות כלכלית, בוודאי. לגבי ההפגנות, האם בעצם הן הפגנות לגיטימיות או שמא ניצנים של אנרכיזם, אתה מגובש בדעה? תשמע, זה נורא פשוט. אני רוצה שתסביר בפשטות הזו לצופים בבית. שלוש מילים. אוקיי. שוחד, מרמה, והפרת אמונים. אני אתן לך עוד יותר משלושת המילים האלה, כיוון שבעצם לכם הצופים בבית יש אפשרות להצביע, להשפיע באמצעות האפליקציה של ערוץ 20 או באמצעות האתר. אני מזכיר גם לחברים כאן וגם לכם את הפורמט. בהתחלה יש 90 שניות לכל צד להגיד את עמדתו בנושא. אנחנו נתחיל איתך, יש לך 90 שניות לשכנע את הצופים בבית, האם ההפגנות שאנחנו רואים בתקופה האחרונה הן לגיטימיות. זו המצלמה שלך, בבקשה. תראו, זה לא סתם שלוש מילים. אנחנו בתקופה נוראית, אנחנו בתקופה מחרידה, בתקופה מאיימת מאוד. כשיש לך ראש ממשלה שנאשם בשוחד, מרמה והפרת אמונים, אתה מבין שהעולם בוער, כי אתה פתאום מבין ששום דבר, אבל שום דבר מההחלטות שהאיש הזה מקבל, הן לא החלטות ענייניות. כל החלטה שבנימין נתניהו מקבל, זו החלטה שבאה לשרת אך ורק אדם אחד. אך ורק את בנימין נתניהו, את אשתו, הבעייתית, ואת הבן שאפשר להתבייש בו. לא הייתי מציין שראיינתי אותו בתוכנית, כי בעיניי זה בושה, זה לא כבוד, אבל עוד נגיע לזה. לכן, מה שקורה בארץ, אנחנו נמצאים בתקופה מסוכנת מעין כמוה. צאו להפגין, רבותיי, צאו להפגין, כי אנחנו בדמוקרטיה, יש לי את הזכות לעמוד, והיכל הקודשים, הכנסת, נמצא משמאלי, כנסת ישראל, מה שעם ישראל חלם עליו במשך מאות שנים, בוודאי 150 שנה ויותר. כנסת ישראל, הפרלמנט הישראלי, מה שביבי נתניהו עושה באופן שיטתי וגורף, הוא מרסק את שיטת הממשטר הישראלית. הוא מרסק את הדמוקרטיה הישראלית. מה זה דמוקרטיה? דמוקרטיה זה הפרדת רשויות.
בין רשות מבצעת, שזה ראש הממשלה והזרועות, לבין רשות מחוקקת שיושבת משמאלי, לבין רשות שופטת. תודה רבה, רבה, רבה. כל רשות תפקידה לפקח. רואים שיש את הבאזר של ה-30 שניות. תודה, תודה. אנחנו נגיע לכל רשות מה היא עושה. אנחנו כמובן נעמיק את הדיון הזה, וכרגע נעבור אליך דור. אותו תרגיל, 90 שניות להביע את עמדתך לגבי הפגנות לגיטימיות או אנרכיזם. זו המצלמה שלך, בבקשה. תודה רבה, תודה רבה. קודם כל אציין, זכות להפגנה היא זכות שקיימת תמיד, ואני לא חושב שצריך לקרוא לזה אנרכיזם. אבל בואו נדבר רגע על התקופה שבה אנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים סמוך לתשעה באב. תשעה באב זה יום שבו אנחנו מציינים אסונות רבים שפקדו את עם ישראל לאורך השנים, אלפי שנים, וגם בתקופה הזאת האקטואלית שבה אנחנו נמצאים, תקופה לא פשוטה. גם משבר הקורונה, הן מבחינה בריאותית והן מבחינת הכלכלה. אנשים מאבדים את הפרנסה שלהם, ובאמת לא תמיד, יש הרבה שלא רואים גם איזשהו אופק, איזשהו אור בקצה המנהרה. וגם המצב הפוליטי שהוא מורכב מאוד, אנחנו נמצאים באיזושהי ממשלת אחדות, שברור לנו שאף אחד לא מרוצה, לא בכנסת ובממשלה וגם לא בציבור. צריך להגיד את זה, אני בתור בענם מהמחנה הלאומי, מרגיש כרגע שצוחקים עליי, אנחנו הגענו לרוב או לכמעט רוב, אפשר אולי יהיה שנדבר על זה בהמשך האימות, אבל אני לא מקבל את הדברים שאני הצבעתי עליהם, אלא להפך. ואני רוצה להגיד על ההפגנות האלה, אנחנו כרגע בזמן מלחמה, מלחמה בקורונה, וההפגנות האלה הן לא התנהלות שאני רוצה ומצפה לראות בזמן מלחמה. מסכנים את הציבור, לא משתמשים במסכות, לא שומרים מרחק, מסכנים את המרחב הציבורי. אני חושב שההפגנות בצורה הזאת הן לא לגיטימיות ולא צריכות להתקיים ככה. אוקיי? יש גם אלימות בחלק מההפגנות, כפי שאנחנו יכולים לראות בתקשורת, שזה גם דבר שהוא לא מקובל, בטח לא כלפי לובשי מדים. מעבר לזה, אני גם רוצה להגיד שהן חותרות תחת היסוד הדמוקרטי. בסופו של דבר הממשלה שאנחנו נמצאים בממשלה נבחרת, מותר להפגין, אבל צריך גם לדעת לקבל את הכרעת הבוחר. תודה, תודה רבה רבה דור, זמנך תם, הצופים בבית רואים, זה שוויוני, 90 שניות בהתחלה, 30 שניות בסיום. אני רוצה לשאול אותך שאלה מאוד פשוטה. כמו שאמרת, באמת זכות ההפגנה היא זכות לגיטימית שיש לנו אזרחים שאנחנו רוצים למחות. אז מה יותר לגיטימי מזכותם של המפגינים למחות כשהם רואים שיש דברים שלטענתם הממשלה פועלת באופן לא קשורה? אז אני אענה על זה בשתי חלקים. קודם כל, הזכות להפגין היא זכות לגיטימית שאני לא מערער עליה, אוקיי? אבל אני אדבר א' על המהות, ב' על הדרך. אז נתחיל מהדרך, כי זה דווקא יותר טכני. הדרך שבה משתמשים באלימות, שלא שומרים על הכללי הבידוד בקורונה, אנחנו כולנו מסתובבים עם מסכות, כן? שומרים על מרחק, לא מתקרבים לסבא וסבתא, נזהרים מאוד, ובהפגנות האלה זה ברור שאין דין ואין דיין. זאת אומרת, אתה רואה מבחינתך שבה הפגנות לא שומרים על המרחק ולא על כלל הנחיות משרד הבריאות? מסכנים זה מה זה? מסיבות הדבקה. מסיבות הדבקה. מה, אני לא הייתי רוצה לרוץ עם חברים ברחובות, צמודים, מדברים. זה דבר ראשון. דבר שני זה הנושא של האלימות והשמירה על הסדר הציבורי. אני אין לי בעיה, אם בן אדם חוסם כביש, אני רואה את זה כדבר לגיטימי. והוא צריך גם לדעת שהוא צריך לשלם את המחיר ויעצרו אותו. לא צריך לעצור אותו באלימות קשה, כי בסך הכל בן אדם חוסם כביש, אבל כן, במדינה דמוקרטית הזכות להפגין היא קיימת. אם אתה חוצה את הגבולות, אתה צריך לדעת שתשלם את זה. זאת אומרת, מבחינתך אתה אומר שהגבול הוא בעצם אחד, לשמור על ההנחיות של משרד הבריאות, שבעצם זה ההנחיות שאמורות לתרום לכולנו. ודבר שני, להימנע מאלימות עד כמה שאפשר. איך אתה רואה את ההפגנות האחרונה שקורות? אבל אני רוצה לדבר על המהות. מבחינת המהות, ההפגנות האלה בעצם הן הפגנות, אנחנו כרגע במלחמה בקורונה, ויש לנו ממשלה. הממשלה הזאת היא ממשלה נבחרת. אני לא מרוצה ממנה. יש בה רכיבים של מפלגות שמאל וגם חברי כנסת שמייצגים ערכים מאוד מאוד שונים ממה שאני מאמין ורוצה. אבל יש לנו כאן גוף שנבחר על ידינו, בסופו של דבר, אחרי 3 מערכות בחירות, אחרי שנה וחצי שאנחנו מתבחבשים כל המדינה בתוך הדבר הזה, ובסוף האנשים האלה נבחרו, בנימין נתניהו ראש ממשלת ישראל בזכות ולא בחסד, אין פה צדקה מאף אחד אלא להפך, למרות השטיפות מוח של התקשורת, למרות המאבקים הלא דמוקרטיים בעיניי והניסיונות okay. של כל מיני פקידים להוריד אותו, הוא כרגע ראש הממשלה בזכות ולא בחסד, ובני גנץ יגיע זמנו בעוד שנה וחצי, הוא קצת פחות עכשיו, וכרגע הוא המפקד של המערכה, של המלחמה, ולא צריך להפגין עכשיו בצורה כזאת שלא מאפשרת. אוקיי, אני רואה שאני אומר את הדברים החברים, אתה באמת בעד זכות ההפגנה, אתה חושב שזו זכות דמוקרטית, אבל אתה שם שני גבולות אם אני מבין נכון. הדרך והמהות. הראשון זה האלימות, לא להגיע למצב של אלימות. שמגיעים. והשני זה הנחיות משרד הבריאות, שבעצם שומרות על כולנו. ברשותך אני רוצה לעבור לגונן. אני שומע כמו שאתה שומע מחברנו, שהוא בעד הזכות להפגין, הוא חושב שזו זכות דמוקרטית שאנחנו כן צריכים לנצל אותה. השאלה אם אנחנו באמת גולשים כאן לעניינים שהם יותר לכיוון האלימות, עניינים שאנחנו מאבדים את השמירה על הנחיות משרד הבריאות, מה דעתך בנושא? חד משמעי, גם אנחנו בדגלים השחורים, בכל ההפגנות, אני נמצא כל סוף שבוע בגשרי דרור, מקפידים הקפדה יתרה על מסכות, מקפידים על כל מה שקובעים עבורנו ועושים ומכבדים את זה.
זה הדבר הראשון, כולם צריכים לעשות את זה. שתיים, יש פה עיוות של התקשורת. התקשורת היא כבר מזמן לא תקשורת שמאלנית, היא כבר מזמן נכבשה על ידי בלפור. יש לה את הדוברים בכל מקום ומקום. בערוץ 13 יש לנו את אבישי בן חיים שמלהג ומבלבל את המוח על ישראל השנייה, ולדעתי עושה נזק לישראל השנייה. יש לנו בגלי צהל, נכבשה גלי צהל על ידי ברדוגו, בושה וחרפה. לדעתי, אני צריך לסגור את הערוץ הזה כתוצאה מזה. יש לנו בערוץ 12 את ביסמוט, שמלהג את עצמו לדעת, ואף אחד לא מבין מה הוא אומר, אבל מבינים שהוא ימני. אין תקשורת, וכמובן את עיתון פראבדה. סליחה, איך קוראים לזה? ישראל היום, שכבר מזמן, מזמן נציג הימין, ואין שום פתחון פה לשמאל. זאת אומרת, לפי איך שאתה רואה את הדברים, אתה ממש רואה שהתקשורת בעצם התקשורת מגויסת לצד הימני באופן מוחלט. יש צדיק אחד בסדום, וקוראים לזה דמוקרט טבעי עם לוסי האריש, שעושים עבודת קודש באינטרנט, וכיום זה הערוץ היחיד שעושה דיון אמיתי, ואולי גם אתם, כי עובדה שאנחנו מדברים ולא צועקים אחד על השני, שזה דבר נפלא. אני מאוד מכבד את דבריו של דור א', את הפעילות שהוא מדבר לאיחוד עם ישראל, וב', כמובן, שהוא מדבר על זה שזה לגיטימי. בואו נשתמש במילה יותר גבוהה, זוהי זכות יסוד בדמוקרטיה. אנחנו נמצאים מטר מהמקום שהוא בעיניי הוא היכל קודש הקודשים, אנחנו נמצאים מטר מהכנסת, הפרלמנט הישראלי. שם נקבעים החוקים, שם נקבעים התקנות, שם אורח החיים שלנו נקבע, ושם זה הייצוג הטוב ביותר לעם. השאלה אם אנחנו מנסים למקד את זה לעניין, כמובן. מה שבנימין נתניהו עושה, וזה האסון הלאומי שלנו, בגלל שיש נגדו שלושה כתבי אישום קשים מהם כמוהם, על שוחד מרמה והפרת אמונים, בגלל זה הוא משתלט פה על המערכת, והמלחמה היא לא על הקורונה. זאת המלחמה על הדמוקרטיה הישראלית, שלא תתבלבלו. זאת המלחמה על הדמוקרטיה הישראלית. אתה לא רואה אבל גבול כלשהו שבתור מפגין צריך להשים. ודאי, אף אחד לא צריך, תראו. לא עושים הפיכות. אני רוצה לשאול שאלה קטנה. אני מבין את הקטע. יש לנו, ברשותך רק גונן, שאלה קטנה. שם. יש לנו את הסיפור שקרה ממש לא מזמן, שראינו בחורה שמתארטלת על סמלים של כנסת ישראל, על סמלים של המדינה היהודית. אל ניתפס לשטויות ולדברים בשוליים. אתה חושב שזה שטויות לבזות את הסמלים של מדינת היהודים? אף אחד לא מבזה, היא לא עוד קצת... זה לא ביזוי לעלות על הסמל ולהתארטל? קצת חשיפה. תראו, מה שבאיראן עושים עם הסרת הכיסוי, עם הסרת הרעלה, הקריאה לרצח ראש הממשלה ובמשפחתו, שדמי למשל, אפרים קציר. בואו לא נתעמם. אנחנו... בשונה מהימין, לא נשנה את האורביט של ההיסטוריה באמצעות יגאל עמיר המקולל. אגב, באחת הקבוצות גם פורסם... יש רק דרך אחת להעביר שלטון... חברים, אני רוצה להשאיר אתכם ממש לזמן קצר להתעמת ביניכם. אני אשאיר אתכם, אני מזכיר לכם הצופים בבית, יש באפשרותכם עדיין להצביע, להשפיע את התוצאות, אתם רואים, על גבי המרקע. אני משאיר אתכם מספר דקות, חברים, תשכנע את דור בבקשה. אני רק אגיד את זה, 99%, רגע, כאילו יגאל עמיר עכשיו מייצג אותנו, הוא ייצג את הרוח שבנימין נתניהו הוביל. לא נכון, בנימין נתניהו, להגיד הוא נבחר בבחירות דמוקרטיות, לבוא ולהגיד עכשיו... והוא גם יוחלף בבחירות דמוקרטיות שלא יהיה ספק. אין בעיה, אז תצביעו, לא בהפגנות. ולהגיד... עכשיו לבוא ולהגיד שכל הימין מוכתם על זה על ידי יגאל עמיר, זה דבר, סליחה, אני לא יודע, אני לא ודאי שלא. 92. אתה יודע, ההמון הכוח שלו הוא השתיקה. היחידים עושים שינוי. כשהם שתקו וראו... אני למדתי במוסדות של הציונות הדתית, ואני פעיל בפעילות של ימין מגיל 12-13. מעולם לא היה אף אחד שנתן בדל של לגיטימציה לרצח רבין. להפך, תמיד מגנים את זה ומתסכים את זה. בוא נעזוב רגע את רצח רבין. אנחנו כרגע נלחמים על הדמוקרטיה הישראלית. מצוין. חוק יסוד, יסוד להפגין. אין בעיה, תפגינו לפי הכללים. אני מניח שבנובמבר יהיה בחירות. אני מחכה לבחירות. אתה מקודם הזכרת שהימין לקח ברוב. הימין לא לקח ברוב. נספור את עבדת המנדטים. אם נספור את המנדטים, אתה לא יכול להתעלם מ-15 מנדטים של ערבי ישראל. שעומד בני גנץ ומבטיח לעם ישראל. גנבו לי את הקולות. בני גנץ גנב לי את הקולות. גנב לך את הקולות. אורלי לוי אבקסיס עשתה פשע חמור. איך אנחנו נלך לבחירות חדשות? עשתה פשע חמור, אני רוצה את הבחירות האלה. מצוין. ההמונים, למעלה מ-50% מהעם, מפגין בכל סוף שבוע, כי זה בנפשו. אנחנו נלחמים על הדמוקרטיה הישראלית. אז אני חושב שכעת, תחת משבר הקורונה זה לא זמן נכון לקורונה. שנייה, הזכרת קורונה? כן. דור, הזכרת קורונה. אני חושב שזה קצת בליבת העניין ולא... זה לב העניין. אין מגפת קורונה בישראל. יש נגיף קורונה בישראל. אין מגפת... אני קובע ואומר לך, למרות שאינני פרופסור לא אפוא. רגע, שנייה, תן לי לסיים את הרעיון ואז אני אגיד לך. ב-15 למרץ... היה ידוע למשרד הבריאות שיש עשרות אלפי, בוודאי אלפי, אבל אני גם אומר, מעיז להגיד, עשרות אלפי מקרים של רק... אז כמו שאני אומר, אני בעבודה היומיומית שלי. עשרות... כמו שידוע לכם, העימות הזה מתחיל כאן, הוא לא יסתיים. חברים. אני רוצה לסיים את הרעיון. חברים, בקורונה, לבוא ולהגיד שזה לא... רגע, מילים אחרונות של כל
אחד. מילים אחרונות. עשרות אלפי מקרי נבדקים בבני ברק, בקריית סנס ובמקומות אחרים. היה ברור שיש קורונה במגזר החרדי, כי בהתחלה הם לא צייתו לנהלים, אחר כך הם צייתו יותר מכולנו. ברגע שהיא נפוצה על פני עשרות אלפי מקרים, הם לא הגיעו לבתי חולים. אני רוצה לתת לך עוד מספר מילים ברשותך. אין מגפת קורונה בישראל, צריך לפתוח גונן, את הכל. גונן, לפתוח את השמיים, גונן, לפתוח את הכל. גונן, ידידי היקר, זה לא האייטם, ואני חושב, אני יודעתי שהחולים הקשים והמונשמים הם יחלקו עליהם לך. אבל זה 200 איש, 280 אני רוצה לתת לך לגבי האייטם הזה עוד צ'אנס, עוד צ'אנס לשכנע את הצופים בעמדתך. יש לך עוד 30 שניות של זמן מסך נקי, זו המצלמה שלך לשכנע באמת הצופים שזו הפגנות לגיטימיות. זה בנפשנו. שוחד, מרמה והפרת אמונים. זה הסיפור. הוא לא ייתן לאף אחד להרים פה את הראש. תצאו להפגין, אנחנו נלחמים על החיים הדמוקרטיים שלנו, אנחנו נלחמים על הכנסת שמשמאלי, צאו להפגין ולא נוותר עד שיהיה פה מהפך. כבר היה מהפך, אבל גנבו לנו אותו ואנחנו נלחם עליו. תודה רבה. תודה רבה רבה לך. אני רוצה את אותו בעצם סיפור לתת לך, 30 שניות, סיכום כלשהו של הדגש שאתה רוצה להעביר לצופים שאתם עדיין יכולים להצביע כמובן. בבקשה. אז קודם כל אני אגיד שהאימות היום מאוד מפחיד אותי, בהמשך גם להפגנות שאני רואה. למה אני מפחד? כי אני רואה בעצם את איך השמאל ההזוי הולך למקומות מסוכנים. בגלל כל מיני הזיות על הבחירות שלא הצליחו לנצח, בגלל שהם לא הצליחו לנצח, אז הם מאשימים את בית משפט, הם מאשימים את התקשורת, והכי חשוב, אומרים שכל המחלה הזאת היא מומצאת. גם אם אנחנו נפתח עכשיו את הכלכלה, נפתח את השמיים, שום דבר לא יעזור. במדינות אחרות בעולם, כולם אכלו אותה, ואנחנו צריכים לדאוג שיהיה לנו פה מונשמים וכו'. אני שמח שבנימין נתניהו מוביל את המערכה. תודה רבה, דור. גם זמנך תם, אנחנו קצובים כאן ממש על שנייה, צופים בבית כמובן רואים את זה. אני רוצה להודות לשניכם, אני בטוח שהוויכוח הזה ימשיך להיות סוער בכל בית בישראל, ולאו דווקא כאן, באוויר הפסטורלי שיש כאן. אני מזכיר לכם, הצופים בבית, שיש לנו אייטם מאוד מאוד מעניין. האם אנחנו צריכים להמשיך בממשלה הזו, או שמה? ללכת לבחירות. אנחנו יוצאים לפרסומות, ואנחנו מיד נשוב. שוב תודה שחזרתם אלינו מהפרסומות, אנחנו בתוכנית האימות, סשן שני להיום, אייטם שני ומאוד מעניין. האם אנחנו צריכים ללכת לבחירות, או שמה הממשלה הזו מתפקדת כראוי, והיא נועדה בעצם להעביר את החלת הריבונות? בוא נכיר את המתמודדים הנוספים שלנו להיום, נתחיל איתך, מה שלומך? שלום. בוא ספר לנו מעט על עצמך, אריה. אוקיי, שמי ארי ארבוס, אב לחמישה ילדים, גר באלון מורה, עוסק בעריכת דין, בין היתר בעניינים הנוגעים לריבונות. ותחומים נוספים הקשורים לעניינים שבסכסוך היהודי-ערבי בארץ ישראל. אני אשמח כך אם תוכל לקחת אותנו יותר לעומק, משהו כלשהו שאתם פועלים בו לאחרונה? כן, אנחנו עסוקים מאוד בייצוג של כ-70 משתפי פעולה עם ישראל שהוחזקו ועונו קשות על ידי הרשות הפלסטינית בשל התמיכה שלהם והעזרה שלהם לביטחון ישראל. מדובר בהחזקה בכלייה קשה במשך שנים ארוכות, בעינויים בלתי נתפסים. איפה אפשר לייצג אותם אגב? באיזה אנחנו, בית משפט הם מיוצגים? אנחנו מייצגים אותם, ייצגנו אותם בבית המשפט המחוזי בירושלים. התיק עדיין ממשיך כדי לשום ולקבוע את גובה הנזקים שלהם, וכעת בעוד חודש ימים מתקיים דיון בעירור בבית המשפט העליון שהגישה הרשות הפלסטינית כנגד פסק הדין של בית המשפט המחוזי, שקבע שיש לו סמכות לדון בכלייה הזו, וקבע שבאמת קלו ועינו אנשים רבים. החידוש מהימים האחרונים זה שהיועץ המשפטי לממשלה בחר להתייצב להליך ולתמוך בעמדתנו שלא היה סמכות לרשות הפלסטינית לעצור, מה שהיא ניסתה לטעון, לעצור אנשים בשל הבגידה בפלסטינים, באבון זה שהם סייעו לביטחון מדינת אני ישראל. אני חושב שהנושא הזה הוא מאוד מעניין, הוא מאוד עמוק, הוא בטוח שהוא מרתק, ואני אשמח אולי שבעתיד אנחנו נוכל לדון בו, כי אותי סקרנת. ברשותך אני אעבור למתמודד הנוסף שלנו. מה שלומך, יותם? שלום, מה שלומך? ברוך השם, בוא ספר מעט על עצמך. אני עורך דין יותם אייל, הברק לאחד, לא לחמישה. שעוברים כולם. כרגע. ואני היום מנהל את הפורום המשפטי למען ישראל. עמותת הימין הוותיקה שביותר שמתעסקת במערכת המשפט,
אנחנו מונים מעל 450 עורכי דין מתנדבים בפורום, והעבודה שלנו מתרכזת בעיקר בפנים המשפטיים והלאומיים של ההתנהלות של המדינה, אם זה נושאים כמו סילוק פעילי BDS מהארץ שפעלו פה נגדנו. זה אגב נושא שאתם עוסקים בו ממש לאחרונה? אני אישית הצגתי במחוזי ובעצם נגד עומר שקיר, שהוא היה פעיל BDS של Human Rights Watch, וגרמנו להפתו מהארץ בעקבות זה, כדידי בית משפט, וכן אנחנו מתעסקים בהרבה עניינים של נועל תקין, עניינים של תואר השלטון, ובעיקר במערכת המשפט. אוקיי, אז אני רואה שהפעילות של שניכם היא אכן פעילות מבורכת. לפי חוקי הפורמט, אני מזכיר לכם הצופים בבית, יש לכל אחד 90 שניות בהתחלה להציג את עמדתו. הנושא שלנו, האם אנחנו צריכים ללכת לבחירות או לא. אני אתן לך את רשות הדיבור הראשונה. 90 שניות, זו המצלמה שלך, בבקשה. אנחנו כמובן שצריכים ללכת לבחירות. הסיבה שצריך ללכת לבחירות היא פשוטה. הממשלה הזאת לא מקיימת אף אחד מהאינטרסים של הימין. קמה ממשלה, ממשלה שקמה מתוך מטרה לשני דברים, להחלת ריבונות ולהתמודדות בקורונה. מלכתחילה הממשלה לא הייתה צריכה לקום, כי ויתור על הנכסים האסטרטגיים של הימין, כמו משרד המשפטים והאהבה שלו לניסן קורן, שכל מה שהוא עושה במשרד המשפטים זה לחזק ולהרוס בעצם את כל המאבק שניהלנו עד עכשיו, הוא פגיעה כל כך משמעותית בהתנהלות של, באפשרות התנהלות של הממשלה, באפשרות התנהלות של גם במידה והיו רוצים להכיל ריבונות, בגץ היה יכול לפסול את זה. זאת אומרת, ההתנהלות היא כל כך בעייתית, שבסופו של דבר אין לזה הצדקה. עכשיו, גם הדברים שבשלו זה קם, הם לא התקיימו. אין החלת ריבונות, והקורונה, כמו שאנחנו רואים, רק חזרה בצורה מאוד מאוד חמורה. אז איזה הצדקה יש להתנהלות כזאת? ממשלת מעבר אפילו הייתה מתנהלת בצורה יותר טובה, בלי הלחץ מהצד השמאלי לטובת הדברים האלה. אוקיי, הדברים האלה מאוד ברורים. אתה אומר שהממשלה שהייתה ממשלת מעבר הצליחה להביא מבחינת תוצאות, תוצאות יותר טובות מהממשלה שקמה על מנת להילחם בקורונה, אם אני מבין נכון את דבריך. בוודאי, ברגע שיש עכשיו, ברגע שיש לנו ממשלת שמאל וימין ביחד, שמה שקורה בפועל זה שהימין לא מקיים את האג'נדות שלו, אבל השמאל רק ראינו אתמול העבירו הצעת חוק שהם רוצים. אני רוצה להתעכב על הדברים האלה גם, אבל לפני כן אנחנו כמובן ניתן לחברנו אריה להגיד את 90 השניות, את העמדה שלו, האם אנחנו בעצם צריכים ללכת לבחירות, או שמה יש מטרה כלשהי לממשלה הזו שקמה? בבקשה. אז אני אגיד לחברי מילה אחת ואחר כך אפרט ב-90 שניות. סבלנות. חברי מתיימר לייצג מדיניות ימין, אבל הדבר הבסיסי ביותר שנמצא במדיניות ימין זה שמרנות. שינויים עושים לאט. אכן, זה לא ממשלת החלומות. זה לא הממשלה שכולם ציפו לה. זה לא הממשלה שמחדדת בדיוק את המטרות האידיאולוגיות של כל קבוצה וקבוצה. אבל הממשלה הזו עדיין צריך לתת לה את ההזדמנות לקדם ערכים שנקבעו בקווי היסוד שלה. אני חושב שמוקדם מדי להספיד את פרויקט הריבונות החשוב כל כך. אני חושב שמוקדם מדי לסכם את המאבק בקורונה. לאט לך ידידי. אוקיי, תודה רבה לך. אז כמו שבאמת שמנו לב, כל אחד מגובש בעמדתו. אני רוצה ברשותך אריה לשאול אותך שאלה. אנחנו דיברנו על הראשון לשביעי, החלת ריבונות, יש לנו את המעצמה הגדולה בעולם לצידנו. אנחנו עברנו את זה, מה קורה? אני חושב, וזה דברים שהשתיקה יפה להם, כמו כל פעילות דיפלומטית, שחודש ימים זה לא פרק זמן שאפשר להגיד, ואין לנו עדיין חודש ימים, שאפשר להגיד אין ריבונות. אני חושב שצריך לתת הזדמנות, בסוף מדובר בפרויקט בעל סדר גודל היסטורי, היסטורי למעלה מ-70 שנה, כמו שחברי ודאי שהוא שמע על הריבונות, הוא ודאי קפץ ושמח על הבשורה הגדולה של סוף סוף, עם ישראל ישלוט בחבלי מלדתו ההיסטוריים, איפה שהשורשים שלנו נעוצים. כלומר, ואני חושב, אנחנו בעצם צריכים לקבל, יש שיגידו אפילו גלולה מרה, שאנחנו בולעים מדי ערב ומדי בוקר של ממשלת בגץ אפילו, אני שמעתי אנשים שמתבטאים ככה, שווה לנו לבלוע את הגלולה המרה בגלל סדר עדיפיות לאומי, זה מה שאתה אומר בעצם? מהות הפעילות הפוליטית היא פשרה. מהות הפעולות הפוליטית היא פשרה. עושים פשרה בדבר אחד, מתקדמים צעד צעד, כמעה כמעה בלשון התלמודית. אז אני ברשותך, אנחנו תכף נעמיק את הדיון ויהיה ביניכם את האימות, אבל אני רוצה לשאול אותך יותם, אתה אומר הממשלה הזו לא העבירה את הריבונות, הממשלה הזו לא נלחמה בקורונה כמו שצריך, אנחנו צריכים לתת לעם לבחור שוב. אבל איך אמר ידידנו היקר? סבלנות. אם המעצמה הגדולה בעולם
רוצה להמתין עוד מעט, עוד מספר שבועות, אתה לא חושב שאנחנו צריכים לתת את ההזדמנות הזו? אז אני אלך קודם לראשית הדברים שלי. לפני שהגעתי לתפקוד הממשלה כרגע, הממשלה קמה בצורה לא טובה. מלכתחילה יש לנו בעיה עם תפקוד הממשלה, בעצם הוויתור על עקרונות היסוד של הימין. אם אנחנו, חברים, עורך דין מדבר על פשרה, יודע שכשניגשים לפשרה יש קווי יסוד שאותם לא עוברים, ומרגע שוויתרנו על קווי היסוד שהם בעצם הכוח מאחורי כל הדברים, אין, כמו שאנחנו רואים, היועץ המשפטי יכול לבוא לממשלה ולהגיד, לא מתאים לי שתחילו ריבונות. בג"ץ יכול לבוא ולהגיד, הריבונות הזאת היא לא חוקתית. זאת אומרת, בעצם אתה מדבר בעצם על עצם העברת פסקת ההתגברות שעד שלא נעשה את זה, אם אני מבין נכון? זה הרבה יותר גדול מפסקת ההתגברות. יש פה מערך שלם של משפטנים שתוקעים עבודה פרלמנטרית, תוקעים את העבודה של נבחרי הציבור שלנו. וזה מתחיל החל מהיועצים המשפטיים בוועדות. השאלה איך הבחירות יעזרו? אז הבחירות יעזרו אם יבוא ראש ממשלה, ואם יבוא מפלגות שיש להם אג'נדה, שבאמת באים לשנות, היה לנו לא מזמן, הייתה ממשלה, ממשלת ימין, והם באמת חלק פעלו בתחומים מסוימים כדי לעצר את העבודתה. כלומר, אתה רואה כרגע מבחינת הממשלה שקמה סוג של מחסומים על מנת להגיע לדרך שאנחנו רוצים? ברגע שהחליטו לוותר על זה, החזירו אותנו 10 צעדים אחורה, וזה ימשיך ואנחנו נמשיך לחזור אחורה. כל יום נחשפים ניגודי עניינים שלא מזיזים לאף אחד מה שקורה בבתי המשפט. למה? בגלל שזה אין מי שדוחף מאחורה, אין את הגוף הפוליטי. עכשיו, האם המדינה מתפקדת כרגע נכון? לא, היא לא מתפקדת. אני מאמין שיהיה ריבונות, לצערי, לא. למה אני לא מאמין שיהיה ריבונות? כי אני אשמח אם חברי יציג לי את רשימת ההישגים הגדולים של... אני רוצה בדיוק בנקודה הזו לעצור. אני מזכיר לכם הצופים בבית, עדיין יש באפשרותכם את ההזדמנות להשפיע, להצביע דרך האפליקציה של ערוץ 20, דרך האתר, לבחור במתמודד שאתם יותר מתחברים לדעתו. את התוצאות כמובן אתם רואים על גבי המסך. אני רוצה לעבור אליך, לתת את התגובה שלך לדברים שלו. אני אשאיר אתכם מספר דקות לבד, להתעמת, אולי מישהו יצליח לשכנע את השני. אוקיי, אז אני רוצה להתחיל מסוף דבריך. פתחת ואמרת, אם תהיינה בחירות, תהיינה מפלגות שיקדמו את האג'נדה. אתה עוסק ברצוי, לא במצוי. רק לפני חודשים ספורים היו פה בחירות. התוצאה ידועה לנו. והתוצאה לא תומכת בכך שתהיינה מפלגות שיתמכו בדבר הזה. אחד. שתיים. היה לנו ממשלת ימין תאורה יחסית גם בקדנציה הקודמת. לא היה שום שינוי בנושאים הללו. אולי דווקא יהיה אפשר לעשות שינוי בנושאים הללו מתוך ממשלה שהיא יותר משקפת את דעת הרוב, שהיא יותר קונצנזואלית. הלא, בסוף. המלחמה של בתי המשפט ויועצים המשפטיים היא במשילות. ובסוף שמפלגות מרכז שמאל, כמו כחול לבן ודרך ארץ וכל אלה שהצטרפו לממשלה הפריטטית, ירגישו קושי במשילות על ידי לחץ היועצים המשפטיים ובתי המשפט, ויכול להיות שהם יתגייסו ויצטרפו למלחמה. אבל זה להיות תמים, כי בסופו של דבר, קווי היסוד שהם הציבו זה שלא יגעו במשפטנים וביועמ"ש. עכשיו אני אחזיר את דבריי, אתה שאלת על הרצוי והמצוי. בממשלה הקודמת בוודאי קודמו אינטרסים של הימין, גם אם הם לא הגיעו לידי פתרון. היה קידום, היה חוק יועמ"שים, והיה את הילד שקד מינתה שופטים לעליון, והיה לא מעט דברים שבעצם קידמו משילות. בסופו של דבר, אני לא יכול להגיד שזה היה הדבר האולטימטיבי, אבל בוודאי יותר טוב ממה שיש לנו היום. עכשיו, ממשלת מעבר, שבסופו של דבר, אם אנחנו הולכים עכשיו לממשלת מעבר, מדובר בממשלת מעבר בראשותו של ביבי, שכחול לבן לא חלק ממנה. למה היא לא חלק ממנה? כי ההסכם הקואליציוני קובע שיתחלף, אבל ההסכם הקואליציוני הוא לא משפטי, וברגע שביבי הוא זה שראש ממשלה, הוא יכול לפטר את השרים שהוא לא מעוניין בהם, למנות שרים משלו. הרי כל הסיבה שנגיע לדבר כזה, היא בהנחה שיהיה פיצוץ כמו שהיה אתמול. אז אם כחול לבן לא יהיו בממשלה, אפשר להעביר דברים. אני מעדיף ממשלת מעבר, אומרת בצורה הכי שווית, התוצאות של הבחירות לא מפריעות לי. אני מעדיף ממשלת מעבר מאשר ממשלה שבהגדרה שלה לא מעבירה ושומרת על הגוורדיה של החונטה המשפטית. יש קושי גדול בטענות שלך. אז אני ראשית אתחיל מהדוגמאות שהבאת. הדוגמאות שהבאת מחוק היועמ"שים ומהצעדים הנוספים, הן הראיות לכך שלא הולך להיות שינוי, כי לא היה שינוי ולא יהיה שינוי. אז בוא ניתן הזדמנות. אחד. ובנוסף, אתה בעצם מבקש ממשלת מעבר, אתה לא מבקש שינוי.
בעצם מה שאתה אומר לא יהיה שינוי. יהיה ממשלת מעבר, אז הטיעון שלך נסתר מיני ווה. אחד, אתה אומר, יהיה ממשלת מעבר, ואז בממשלת מעבר כולנו יודעים שיהיה שיתוק. עכשיו, בהתייחס להסכם הקואליציוני, ההסכם הקואליציוני הוא אמר שיהיה בהסכמה, וכן, תיווצר, אני מאמין שתיווצר הסכמה בהמשך הדרך. יש לך שאלה שאולי היית רוצה להפנות ליותם, כי אני באמת רוצה בזמן שנותר לנו לפני דברי הסיכום, שכל אחד יפנה שאלה שהוא חושב שהצד השני ראוי שיענה עליה. אתה רוצה להתחיל? כן, יש נקודה אחת שלא נתת עליה את הדעת, אני לא נתתי עליה את הדעת, והיא נימוק מאוד מאוד חשוב. וזה המצב של הקורונה, והמשמעות של הליכה לבחירות בזמן הזה. אין בהיבטים הלוגיסטיים, כיצד יקיימו בחירות, ואין בהיבטים הכלכליים. זה נושא מאוד מאוד חשוב. זה באמת שאלה חשובה, איך אנחנו בזמן הקורונה באמת יכולים ללכת לבחירות? אז אני מאמין שכמו שהיום מנהלים הכל בזום, וכמו שהיום מנהלים הכל מרחוק, ומדינת ישראל יכולה כמעצמה טכנולוגית בוודאי להסתדר עם זה שאנשים יוכלו להצביע על הצבעות דיגיטליות בעצם. כן, אם זה הצבעות דיגיטליות, או אפילו ללכת בצורה מבודדת, לתת לכל בן אדם זמן מסוים שבו הוא יכול ללכת ולהצביע. יש מספיק פתרונות, אני קטונתי מאשר למצוא את הפתרונות, אבל הם בוודאי קיימים. הקורונה לא צריכה להיות לעצור בחירות. יש לך שאלה כלשהי שאתה תוכל להפנות לאריה? בוודאי. אני טענתי שבעצם אין שום פעילות של הממשלה שמעוזרת לימין. אשמח אם תמנה הישגים שקרו שמטעם הממשלה או מטעם זה שבאמת יכולים, למה אתה רוצה אותה? אני חושב שלא הבנת את מרכז הטיעון שלי. מרכז הטיעון שלי תמון במילה אחת שבה פתחתי. סבלנות. אין חודשיים. תנשום. יהיו הישגים בעזרת השם. התשתית מוכנה, יש הסכמה על נושאים חשובים כמו ריבונות, תנשום, בעזרת השם יהיה. אני אגיד לכם משהו שלנו אין כל כך הרבה סבלנות, כי אנחנו תכף צריכים להתקדם לאייטם הבא. אני מבקש שכל אחד מכם, יש לו 30 שניות הסיכום לפי הפורמט שלנו, נתחיל עם אתך אריה, יש לך את המצלמה, 30 שניות, מה דעתך בנושא, האם צריך ללכת לבחירות? טוב, אז יש לי לומר לחברי ולאלה שתומכים בדעתו. חברים, המהות של הימין, כן, וכולנו אנשי ימין, המהות של הימין זה שמרנות, סבלנות, שינויים עושים לאט. תמתינו, תנו צ'אנס, מהות הפעילות הפוליטית היא פשרה, הקשיים ידועים, הרצון להגיע לגאולה מהר פועם בכולנו, אבל חברים, לוקח זמן, זה לוקח זמן ותנו צ'אנס. זמנך תם, אריה, תודה רבה. אני מעביר את רשות הדיבור אליך יותם. אותו סיפור, 30 שניות, מסר שאתה רוצה להעביר לצופים בבית, בבקשה. שמרנות זה לא אנטי-אקטיביזם. שמרנות בסופו של דבר זה לא אומר שאני מוכן לקבל את מה שקורה מסביב. כשמערכת המשפט כל כך אקטיביסטית ושבעצם יכולה למנוע כל מהלך אפשרי, עצם הוויתור עליה כשלעצמו הוא חטא שאנחנו נספוג את התוצאות שלו לאורך המון שנים, ולכן חייבים ללכת לבחירות וסוף סוף להילחם על הדבר החשוב הזה. תודה רבה לך. אני רוצה להודות לשניכם. אתם נראים כמו הרבה חבר'ה שמגיעים לפה, אנשים שאוהבים את ארץ ישראל, אנשים שפועלים למען עם ישראל. גם עם הדעות חלוקות, אנחנו זוכים שאנחנו כולנו אחים. לכם הצופים בבית, אני מזכיר שיש לנו עוד אייטם אחד אחרון ומעניין מאוד. המפקדים למען ביטחון ישראל מול הביטחוניסטים, אלופים במילואים, אנשים שיעשו לכם הרבה אקשן, אבל כל זה אחרי הפרסומות. מיד נשוב. שוב שלום לכם צופי ערוץ 20, תודה שחזרתם אלינו מהפרסומות. אנחנו בתוכנית האימות, בגן הורדים המקסים ליד הכנסת, ואיתנו נמצאים לאייטם האחרון שני אורחים מאוד מאוד נכבדים, מתן וילנאי וגרשון הכהן, שני אלופים במילואים, שני אנשים שפועלים עד היום למען עם ישראל, והאייטם הזה הוא בעצם הביטחוניסטים מול המפקדים למען ביטחון ישראל. הנושא, החלת הריבונות. בואו נכיר, למרות שאתם כבר מכירים את המתמודדים שלנו, מתן, מה שלומך? בסדר גמור. טוב, אני לא חושב שיש כל כך הרבה מה לספר עליך, אבל אתה יכול לספר בימים אלה איך אתה... אני... יש המון. אני מרגיש מצוין, לעומת דברים אחרים שקורים בארץ, אצלנו הכל בסדר, שומר על עצמי. אני קשיש בסיכון, להזכיר לך. לא נראה, חשוב לציין. והחזרתם אותי לנוף ילדותי, פה גדלתי על הגבעה הזאת. עוד לפני שהכנסת הייתה קיימת כאן. לא, הכנסת הייתה קיימת בבית פרומין שם מול קפה. לפני שנכון, במרכז העיר. במרכז העיר. כאן זו הייתה גבעת ילדותנו, פה שיחקנו. פה היה כפר ערבי, שייח' בדר, היו יורים
במלחמת השחרור, לתוך הבתים שלנו, השורת בתים הראשונה של מעל גן. אתה זוכר את זה כאילו זה היה אתמול, זה נשמע ככה. אני חי את זה, אני חי את זה. היה פה שדה תעופה שחיבר את ירושלים לעורף המדינה, כן? אז אני ממש ממש רוצה להודות לך שהגעת אלינו, אנחנו נעבור לידידך, גרשון, מה שלומך? וואלה, ברוך השם. גרשון הכהן, גם אלוף במילואים, היה חי על הגייס המתכלי, היה חי על הרבה דברים. בוא ספר במילותיך מה אתה בימים אלה, במה אתה פועל, במה אתה מתעסק. קודם כל אני שמח לעמוד מול מתן, ובטח בימי בין המצרים, אחדות ישראל זה דבר משמעותי ביותר, לא צריך לדבר יותר מדי על זה, זה ברור. וביני ובין מתן אפשר להדגים את העוצמה של אחדות ישראל, כי למרות מחלוקת מאוד עקרונית, אין הרבה אנשים שהייתי הולך איתם לקרב באמונה כמו מתן, וגם לחיים. ואני חושב שבאהבת הארץ, בריח הזהה של אלה שצעדו עליה הרבה לפנינו, שאנחנו יודעים להריח אותו, אנחנו באותו מקום. אז אני קודם כל שמח באמת באמת ששניכם כאן. אני מזכיר לכם הצופים בבית, יש באפשרות כל אחד ואחת מכם הזדמנות להשפיע, להצביע, לבחור בדעה שאתם יותר מתחברים אליה, ואת התוצאות אתם רואים על גבי המרקע. אז הנושא שלנו, החלת הריבונות, האם אנחנו צריכים לקבל את תוכנית המאה, את החלת הריבונות, או שמה לסרב לה. אנחנו נתחיל איתך מתן, יש לך 90 שניות קודם כל להציג את עמדתך לפי חוקי הפורמט. זו המצלמה שלך, בבקשה. קודם כל, אני מודה לגרשון על המילים שהוא אמר. זה לא, אנחנו לא נתעמת ממש, למרות שאנחנו חלוקים בעניין אידיאולוגי בצורה ברורה. יש פה עירוב עצום, כבר בשאלה שלך, תוכנית טראמפ והחלת הריבונות, זה שני דברים שונים לגמרי. תוכנית טראמפ זה דבר אחד, יש בה התניה ברורה שכל מהלך מותנה בהקמת מדינה פלסטינית. אני עומד בראש ארגון מפקדים לביטחון ישראל שחושב שהדבר הראשון לביטחון ישראל זה להיפרד מהפלסטינאים. ובתוכנית טראמפ, כל מה שקשור בלהיפרד, אנחנו תומכים. אבל הכל צריך להיות בדו-שיח ובמסע ומתן, לא בצורה חד-צדדית. ולכן כל מהלך חד-צדדי ישראלי בעצם מרחיק אותנו מאיזשהו פתרון עתידי עם הפלסטינאים, ואני מודה שכרגע הוא לא נראה באופק. אבל אסור לנו לנקוט בצעדים שמונעים אותו או דוחים אותו. ולכן, מכבר אנחנו מבינים שרק פתרון של היפרדות יביא לשמירה על מדינת ישראל ציונית, יהודית, דמוקרטית, אנחנו צריכים לעשות מהלכים שתומכים בו ולא שמתנגדים לו. אז גרשון, אני עובר אליך שוב. אותו תרגיל, 90 שניות להציג את עמדתך לגבי החלת הריבונות ותוכנית המאה, האם אנחנו צריכים לקבל אותה או שמה זו מלכודת, זו המצלמה שלך, בבקשה. קודם כל אנחנו שואפים למדינה יהודית בארץ ישראל, ומדינה יהודית שהיא עצמה יהודית, היא לא תלויה רק בכמות האנשים שיש בה, כך אמר בן גוריון. ההיפרדות מהפלסטינים, יש הרבה צורות לממש אותה, ביסודה היא בוצעה על ידי יצחק רבין. ב-1994, במאי עד יוני, יצאו, מתן היה אלוף פיקוד, כוחות צה"ל מהריכוזים הפלסטינים בעזה, ולמעשה בתאריך הזה נגמר הכיבוש שלנו על הפלסטינים בעזה, נשארנו רק ביישובים היהודיים. בינואר 96 יצאו מהריכוזים הפלסטינים ביהודה ושומרון בשטחי A-B, והודות לרבין, ביהודה ושומרון נוצר מתווה אחר לחלוטין מעזה של היפרדות מסורגת, שתי וערב, שיש בה את ההתניות העקרוניות גם לזיקה שלנו לארץ הזאת וגם לביטחון ישראל. זה אומר, אלה עקרונות רבין, ירושלים לא מחולקת במלאותה עם גבעת זאב ומישור אדומים, מעלה אדומים, בקעת הירדן גבול מזרחי בפירושה הרחב, ישות פלסטינית שהיא פחות ממדינה, ובשלושת העקרונות האלה אהוד ברק נסוג בקמפ דייוויד 2000 והגיעה תוכנית קלינטון. הטענה שלנו הביטחוניסטים אומרת אין אפשרות להגן על מדינת ישראל. אני מתנצל שאני קוטע אותך, אני קודם כל אני מרגיש לא נעים, יש לי כאן אלופים במיל ואני צריך לעבוד לפי הבאזר,
אז במחילה מכם, אני רואה שהדברים של שניכם אומרים, אתה אומר שבעצם, אם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה, גם ברק וגם רבין, הם בעצם הלכו בדרך שאנחנו סיימנו את הכיבוש מול הפלסטינים. ברק הרבה יותר וסיכן את מדינת ישראל, רבין הוא נקודת המוצא שעליה צריך להתבסס. אתה לדעתך חושב שאנחנו צריכים... אני שר בממשלתו של ברק, מצביע נגד... שר לפיקוד העורף זה היה או השר למדע וטכנולוגיה? לא, אז הייתי במדע ותרבות. הצבעתי נגד בגלל הוויתור על בקעת הירדן. אז קודם כל יש לנו כאן הסכמה. כן, בסדר גמור. יש רק שאלה אחת לשאול, כבר שאלתי את מתן, למה באתר של מפקדים למען ביטחון ישראל כתוב שבהסדר הקבע הגבול יהיה על בסיס קווי 67 בתיקונים קלים? זה אומר, הגבול המזרחי. לא, זה כתוב במפורש, צריך לטפל בזה. אני אגיד לכם למה, כי זה שאול אריאלי. הערת לי וזה יטופל. כי בקעת הירדן היא גבול מזרחי, אין לנו... אגיד לך יותר מזה. הגבול המזרחי האמיתי זה הסכם השלום עם ירדן. קרי, גבול ירדן-עיראק. אסטרטגית זה הגבול. בקעת הירדן זה הקו האחרון. אין ספק בין בקעת הירדן. ואתה לא חושב, גרשון, שבאמת בעצם קבלת תוכנית המאה, נקרא לזה, אנחנו באמת מאשרים כאן הקמת מדינה פלסטינית? בתפיסת עולמי, הכל פתוח והכל דינמי. גם הסכמים... של היום, מחר הם נפתחים, לא בגלל רוע של אנשי תחכום ואורמה, אלא בגלל שזה כוח החיים. ואת זה הבין בן גוריון, גם כשהוא הסכים לוועדת פיל, גם כשהוא הסכים לחלוקה ב-47, הוא גם לא הכריז במעמד של הכרזת המדינה על גבולות, ושאה אותו מישהו, מכריזים מדינה בלי גבולות, אומר, תהיה מלחמה, נכבוש עוד, למה להתחייב? אז קודם כל, אנחנו בעצם צריכים, לפי דבריך, לקחת את מה שאנחנו יכולים, ובעצם יש כאלה שיגידו שגם הפלסטינים לא יסכימו לתנאים כמו פירוז חמאס מנשקו, הכרה בירושלים כבירתה היהודית של מדינת היהודים, הכרה במדינת ישראל כמדינת היהודים, לשם אתה חותר שקודם כל אנחנו צריכים להכיל ריבונות על מה שאנחנו יכולים. יותר מזה, מי שלומד טוב את מה שמלמד שאול אריאלי ומה שמלמדים אודי דקל, שניהם היו מעורבים בשני תהליכים, האחד של אהוד ברק והשני של אהוד אולמרט, משניהם אתה לומד שהפלסטינים, למרות הוויתורים, לא זזו במילימטר, ובעצם אין מצב להגיע איתם להסכמה. לכן אין ברירה, אלא להכתיב מה רצוי לנו. אני חושב שכך גם רבין חשב. רבין הלך לניסוי שהאמין שיהיה בו הדדיות. אנחנו ניתן להם את מה שאנחנו רוצים בכבוד לתת להם, והם יכירו איזושהי ערכה. דבר שאנחנו רואים שבפועל לא קרה. אני אשמח מאוד שתוכל. אני רוצה לסדר את העניין. הבעיה שעם רוב הדברים של גרשון אני מסכים. זה לא סיפור פשוט. הוא אומר דברים נכונים. אני הייתי ליד רבין באוסלו. אצלי זה התחיל. כאשר אני לא צריך פירושים. הייתי שם, מה שנקרא. ורבין אכן קבע עקרונות שמשרתים אותנו עד היום, כולל, אני בוגד אוסלו. אני אחד מהבוגדים. ורבין קבע עקרונות שלפי שגרשון מציין אנחנו חיים איתם עד היום. מאוד מורכבים ולא פשוטים. ואיתם אנחנו חיים. כל מהלך שלנו שסותר אותם, או שעושה דברים חד-דדיים שמספחים את העתיד, ואני מקבל שהעתיד הוא מאוד בעייתי, כי הפלסטינאים לא מקבלים כרגע שום דבר, גם עם המצרים זה לקח דורות עד שאנו להסכם, אנחנו לא צריכים לעשות מהלכים שיכבידו. השאלה אם אנחנו בנקודת זמן כזו שיש לנו שעת כושר גם מבחינת הקונצנזוס בממשלה וגם מבחינת המעצמה הגדולה בעולם שתומכת במשלה, אתה לא חושב כך? אני בטוח שאין קונצנזוס בממשלה, תמיד יש קונצנזוס, זה הכי קל. האמריקאים, ראש הממשלה היה שם בינואר, הוא אמר ביום ראשון אני חוזר ומעביר את זה בהחלטת ממשלה. וזה לא קרה. מה שצריך לעשות זה להביא את זה לממשלה, להצביע 30 שניות ועוברים לנושא הבא. אני רוצה לקטוע אותך ממש כאן כדי להזכיר לכם הצופים שאנשים נכבדים כמו אלה שהגיעו לנו היום, אתם כמובן צופים בנו ואתם כמובן נכנסים לאתר, לאפליקציה ומצביעים. אני רוצה ברשותכם להשאיר אתכם כמה דקות לבד, תנסו לשכנע אחד את השני ואני מיד אצטרף, בבקשה. גרשון אומר נכון, מה שאנחנו מאמינים, שצריך ישות פלסטינית. הוויכוח, רבין קרא לזה מדינה מינוס, משהו כזה. פחות ממדינה. אני מקבל שהם לא יהיו עם צבא שמתקרב לעוצמתו של צה"ל, אין דבר כזה בכלל. הם כן יחיו את חייהם ולא יהיו תלויים בנו תלות ישירה. בעקיפין הם ממילא תלויים בנו.
אבל תלות ישירה אסור, ולכן החוכמה זה למצוא את הדרך הנכונה, כפי שאוסלו מצא, שאנחנו לא שולטים ישירות בפלסטינים, הם חיים את חייהם, אנחנו כן נמצאים בכל המקומות האסטרטגיים מבחינת ביטחונה של ישראל, שהוא הנושא המרכזי, וכל סיפוח חד צדדי שלא שואל את הצד השני וקובע עובדות שאחרי זה יהיה קשה להתמודד איתם, מסבך לנו את החיים. לכן הסיפוח הוא מיותר, אין בו דרך אגב שום יתרון. שגרשון נגיד יתרון אחד מלבד העניין האידיאולוגי של מה סיפוח נותן למדינת ישראל. אני יודע להגיד מה הוא לא נותן למדינת ישראל, וזה הרבה מאוד דברים. מה הסיפוח נותן? אני באמת בקטע הזה גם במורשת המפאיניקית ולא הרוויזיוניסטית. זאת אומרת, אני רוצה סיפוח לא בשביל שלט, אלא בשביל מהות ומעשים. ומה שאני מזהה זה שבהיעדר היכולת להציב אמירה ברורה שכאן אנחנו בונים כדי להישאר, אנחנו זקוקים להעביר 2 מיליון יהודים לבקעת הירדן לשדרה מזרחית. אנחנו חייבים להעביר תשתיות, חשמל, מים. לא הצלחנו להעביר בלי סיפור. אנחנו לא... הממשלה הקצתה מיליון. אבל צריך חובה. המרחב שלנו צפוף. גם בבית הקורונה, אני מסתכל על אוסטריה, למה הם מצליחים עכשיו, אחרי הפאזה הראשונה שהם נכשלו, להתגבר יותר טוב, גם כי הם ממושמעים. אבל גם כי יש להם מרחב יותר פתוח, ורוב האנשים לא חיים בערים. צפוף פה. ניסינו ליישב את בקעת הירדן. לא, המילה סיפוח לא עלתה בכלל. הממשלה הקצתה עשרות מיליונים יודע, רבים, אבל... ראש הממשלה היה שר האוצר, וזה לא עבד. אבל בשביל זה, היום יש משקיעים שאומרים, אני לא הולך לשים את כספי על קרן הצבי, אם בסופו של המדינה, יום... זה כספי המדינה, זה לא כספי לא, שלו. לא, אבל יש, אי אפשר גם בלי משקיעים. כן, אנחנו כן, צריכים בוא. לפתוח דרך אורך חדשה, מהגלבוע עד ערד, על ציר 80, דרך שורת דומים, דרג', ויעזור לכולם. מה שקרה, תעשו אותה. מכיר את דרך 80, תעשו אותה קדימה. לא, אבל היא לא נעשתה. למה לא נעשה? בין היתר כי אין מפאי, נגמרה מפאי. מפאיניקים ידעו לבנות. מה שקרה, אתה אמרת. כן, אבל לא נותר. אני מחכה לאנשים... לעשות את דרך 80, זה לא קשור לסיפוח. תחליט הממשלה להקצות הון עתק, ולעשות את הדרך הזאת, אני מברך. ברור לי. לא קשור לסיפור. ברור לי, אני מסתכל מפה, לא כך רואים את גבעת המטוס, נזוז לטיפה, לא, נראה אותה. לא, אני מסתכל את זה. היא בריבונות ירושלים, וראש הממשלה מנה בעשרות שנים בנייה. מבחינה זאת... מה הבעיה של גבעת המטוס? כי בהבנות חלוקת ירושלים של קלינטון, היא צריכה להיות המסדרון לבית צפאפה, ולא בונים. מבחינה זאת, ריבונות... שאין בה תוכן, בוודאי אין לנו עניין. יש ספק בריבונות בירושלים? אין ספק בריבונות בירושלים. ועובדה... את תבנו בגבעת המטוס, מה הבעיה? בוודאי שצריך. הלילה, את תבנו. בוודאי שצריך, ולכן מה שאנחנו צריכים בין היתר זה שינוי כיוון של התנועה הציונית שאומר לא עגל הזהב, אלא מעשים ופעולות חלוציות. אני בעד שינוי כיוון, אבל הממשלה יש לה מרחב עצום לפעולה, לא קשור לסיפור בכלל, והיא לא עושה אותו. מסיבות אחרות כנראה. והאגדה שהאמריקאים איתנו כנראה היא לא ממש נכונה. יש גורם מרכזי שנקרא MBS, מוחמד בן סלמן, הוא האיש הקובע, הוא הסביר לאמריקאים שהסעודים לא יראו את זה בעין יפה. אני מנחש שזה רמז מספיק ברור בצד האמריקאי, ולכן מינואר, אנחנו אותו באוגוסט. שאלה נקרא... גדולה איפה האמריקאים עומדים, ומאוד יכול להיות שגם הם נמצאים פה במקום... שהוא, אפילו כולנו מכירים את זה כהורים. ילד יכול לבוא לבקש ללכת לדרך מסוימת, לא נראה לנו ונשתדל למנוע אותו. אם הוא כבר שם, נחבק אותו ונהיה איתו. ממש כך. ולכן חשוב לעשות מזיר. אני רוצה לסמוך שאתם מסכימים. חייב לגרום בזה שאנחנו נתווכח. זה מה שאני שם לב, אתם מסכימים יותר מדי, ואנחנו בתוכנית האימות. לא, אנחנו לא מסכימים. אני רוצה שהפער יהיה ברור. תבהיר אותו. הוא ברור לגמרי. גרשון מבין. שצריך לפתור את הנושא של הישות הפלסטינית. המילה מדינה היא מילה קשה מדי, אז משתמשים במילים אחרות, אבל ברור שלטובת מדינת ישראל צריך להיפרד מהם. אז אני רוצה לתת לך את האפשרות, שזה בטוח שהצופים בבית ישמחו, לכל אחד מכם את האפשרות, לשאול את החבר השני שאלה, שאלה בתור נקרא לזה הביטחוניסטים מול המפקדים למען ביטחון ישראל, שאלה נוקבת שהצופים בטוח ישמחו לדעת תשובה עליה. אז אני נותן לך את הרשות, שאלה שאתה רוצה לשאול את גרשון היקר, בבקשה. גרשון, מה אתה עושה עם 3 מיליון פלסטינאים? לא כולל עזה, כן, רק כן. היוש. לא, עזה, 2, 7, 3. מדינה דה פקטו,
אני הייתי בהתנתקות בגוש קטיף, מה שיצא, כמו שאומרים בערבית, לא ג'וד, לא בילמה או ג'וד. זאת אומרת, אין טוב כמו מה שישנו. יש המדינה דה פקטו, הם עם עצמם. נשארו ערביי יהודה ושומרון. מדינה שיורדת עלינו כרקטות שמתחשב כבר. ברור, ברור, אבל זאת מדינה. אוקיי, יש יהודה ושומרון, ששם בשלב ראשון, יש להם את האחריות שלהם, הרשות הפלסטינית שולטת. לא, היא תתפטר. לא, אם היא תתפטר. בסדר, גם אם היא תתפטר, אנחנו יכולים למצוא ישויות אחרות שיקחו את האחריות. זה לא בהכרח אומר חזרה לממשל צבאי. אבל אם ברגע של חירום יש ברוך וצריך להחזיק מחזש ממשל צבאי, יש יכולת, ואחרי זה הכל פתוח לבנות משהו חדש. והישות הזאת... היא נמצאת בשטחי A-B. קודם לממשל צבאי, זה עשרות גדודי מילואים בשנה, בסמטאות של בלטה שמשום אני לא מדגעגע אליהם, ובסמטאות של דהישה שלא מעניינות אותי, זו המשמעות של ממשל צבאי, פשוט שהקהל יזכור במה מדובר. אוקיי, הדברים האלה מאוד ברורים, אני רוצה אבל לתת לך גם את ההזדמנות, גרשון, להפנות לחברנו מתן, גם שאלה כלשהי שאתה חושב, שחשוב שהוא יענה עליה, שהצופים בבית ידעו אותה, שאלה. מציגים בימים אלה תוכנית לעיר חדשה בבקעת הירדן. תתמכו בה באזור מעלה אפרים גיטית. כל יישוב של יהודים במרחב הביטחוני של בקעת הירדן מבורך, אין ספק. כלומר, גם E1, אזור של E1 לא במעלה אדומים? לא, E1 זה בעיה מורכבת, כי זה מפצל את הפלסטינים לאין מדינה. לכן כל הזמן צריך להיות מונח בראש שצריך לתת מענה לפלסטינאים. לא סתם שאלתי את השאלה הזו. אני רוצה לתת הזדמנות נוספת של מסר כלשהו שאתם, כל אחד מכם, רוצה להעביר לצופים בבית. אנחנו קוראים לזה מילות סיכום. 30 שניות. אנחנו נתחיל עם גרשון. האם אנחנו צריכים בעצם לקבל את החלת הריבונות, את תוכנית טראמפ, או שמה לסרב לה? אני בוודאי אומר כן, לא בגלל שהתוכנית כפי שהיא במלוא פרטיה מתקבלת אצלי בשמחה. יש בה המון המון בעיות. היא כנראה לא תצליח להתממש כפי שהיא, אבל היא נותנת תפנית אחת דרמטית. פעם ראשונה נותנים ליהודים הכרה לא רק בצורך הביטחוני להחזיק את בקעת הירדן, אלא גם בזכות אבות ובאמירה שאנחנו כאן לא רק בשביל לחפש מילה. אוקיי, הדברים האלה מאוד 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 ברורים. אני נותן את ההזדמנות לך. תוכנית טראמפ, נקראת תוכנית טראמפ, קוראת לעצמה באמריקאית, מה שנקרא, באנגלית, ויז'ן, חזון, בסיס להידברות בין שני הצדדים. ככזאת, היא בהחלט מקובלת עליי, יש בה יתרונות וחסרונות, מה שגרשון ציין, בעיקרון, מקובל עליי. אבל התוכנית היא בסיס לדיון. הדיון חייב, ואני אומר את זה לכל עם ישראל, חייב לזכור שיש מיליוני פלסטינים שצריך לתת להם מענה. אני רוצה להודות לשניכם, אתם אורחים נכבדים, אני ממש ממש שמח וגאה שהגעתם אליי היום. אני רוצה להודות לכם, הצופים בבית, אנחנו מסיימים עוד תוכנית של האימות, ואנחנו נשוב שוב עם נושאים מעניינים פעם הבאה. להתראות.